ומורדי האלה הם פושעים. הם רגע רדפו אחריי. הם ניסו לגנוב ממני את המכונה הזאת שנועם המציא עם המשניות. סוף סוף הצלחתי להרכיב את כל החלקים. ברוך השם, נו. כן, אבל חסר לי חלק אחד. ואם את אומרת שהמני ומורדי האלה הם טיפוסים מפוקפקים, אולי הם את החלק. אמרנו שמפרקים את המכונה. מפרקים? אם לא היינו מפרקים, היינו יכולים לעזור לאבא ואמא למצוא את החלק שנעלם. מה אתה עושה שם? עכשיו אני נזכר שהייתי צריך לבנות את המכונה, אז נכנסתי לחדר של אבא, לבקש ממנו אם יש לו איזה חלק שמתאים לי. אני לא מאמין, לקחתי את החלק שם גילה. איזה בלגן. העיקר שאנחנו יודעים איפה החלק. אני הולכת להגיד לאבא ואמא איפה זה. אתה בא? עוד תני שנייה לרגע. הם יצאו מהחדר. הם השאירו את המכונה לבד. שטבח שמו, זה הצ'אנס שלנו, מורדי. כנס זריז, תביא את המכונה ותתחפף. בסדר, איפה הוא? הוא מביא אותו? הנה. פה. סליחה, אבא. הייתי צריך לשים לב שאני לוקח חלק מהמגילה. לא נורא, נוני, זה יכול לקרות לכל אחד. מה שחשוב זה שבסוף נזכרת. אולי זה גם קצת אשמתי. בסדר, עם כל הבלגן על השולחן, אז לא פלא שיצא שלקחת דווקא את החלק הזה. בכל זאת, הייתי צריך לשים לב. תחשבו שהייתי מתקשרים למשטרה ומאשימים את מני ומורדי. זה לא נעים. לפחות עכשיו אתה יודע שגם אתה עושה טעויות, גם אתה מושלם. כולנו עושים טעויות, כולנו בני אדם. הכל בסדר, העיקר שהחתיכה פה, אפשר לשים אותה בכספת, עם כל... אוי, איפה הראש שלי? שכחתי את המכונה בחדר. נו. המכונה. מה איתה? היא לא פה. מה? נועם, אתה בטוח? בטח בטוח. היא הייתה פה ועכשיו היא לא פה. חבריה, מכונות לא נעלמות ככה סתם. היא חייבת להיות פה איפשהו. אבא, אני בטוח ב100% ששמתי אותה על השולחן. נועם, אתה היית מאוד נסער. אתה בטח שמת אותה במקום אחר בטעות, ואתה לא זוכר. הבנת איך זה עובד? לא ברור, לא ברור. כתוב פה, לתחילת עבודה יש לטעון סכסוך. מה זה אומר לטעון סכסוך? אולי זה קשור לזה, שהילדים למדו משנה. אתה יודע מה? בוא, קח את זה. ניסע לספרייה, נחפש שם באיזה ספר משנה, ונראה, אולי כתוב שם איזה משהו שקשור לסכסוך. רגע. סעסה. האמת, עכשיו, שיש לנו את המכונה הזאת, למי אכפת מהחלקים האלה בכלל של המגיל? שלום, אסה. אתה שומע? עשינו כל מה שאנחנו יכולים, לא מצליחים במשימה. כך מהר מתייאשים? תשמע, כשלא הולך, לא הולך. כנראה שמישהו אחר יצטרך להביא את החלקים. טוב, בכל מקרה, אני צריך שתגיעו אליי דחוף. למה? אני צריך שתעבירו לי את כל המידע שיש לכם על הדירה, כדי שאני אוכל לסיים את המשימה כמו שצריך. בסדר, מתי? עכשיו, תקפצו לפה למשרד שלי, זה אפשרי? אוקיי, אנחנו בדרך. כן. אני רואה פה סימני צעדים. וואי, זה פשוט הזוי. לא מאמינה, אתה פשוט השארת פה את המכונה לבד? רחל, הוא לא ידע שמני ומורדי בחוץ. של מה הם בכלל צריכים את המכונה הזאת? רגע, אולי הם יודעים שיש חלק של המגילה בתוך המכונה? אמרתם שהם מחפשים את החלקים של המגילה, לא? אני לא מבינה, הם מחפשים את החלקים או שהם מחפשים את המכונה? נו. מה קורה? למה אתם שותקים? נראה לי שאנחנו צריכים לספר לכם משהו.
אף מילה על המכונה, כן? שאני אגיד על המכונה? ככה אתה מכיר אותי מני. ברור. מעניין איך היא עובדת. איך בא לי לחזור כבר לאנשהו? יואו, כשהייתי בן 8, ההורים שלי לקחו אותי ללונה פארק. היה שם גלגל ענק. ענק! אבל לא יכולתי לעלות עליו. להורים שלי לא היה כסף. איך בא לי לחזור ללונה פארק? ארתור! ארתור! איפה המזוודה? אני הבנתי שאיבדת את המזוודה. השליח אמר לי שגמגמת על המזוודה. איפה המזוודה? איזה מזוודה? מה קורה שם? מה היה במזוודה הזאת? לא יודע, נשמע שעשה כועס על מישהו. גביע כסף בין 1,700 שנה. אתה שומע על מה אני אומר? לא יוצלח. 1,700 שנה, ואתה איבדת את זה! אני אמרתי לך לשמוע על מזוודה, איך לא שמת לב? איך לא שמת לב? לא שמעתי, לא אמרת לי כלום. זה היום החופשי שלי בסך הכל באתי למשרד לבדוק משהו במחשב. אני לא מאמין. אני לא יכול כאן לסמוך על אף אחד. אני לא יכול לסמוך על אף אחד, זהו. עשה. זה מצפצף. מה עשית? וואלה, לא עשיתי כלום, זה פתאום התחיל לצפצף. הותרה משנה. הותרה משנה מתאימה. מה זה אומר? תביא לי את זה. שמור לי ואשמור לך שומר שכר. שמור לי ואמר לו, הנח לפניי שומר חינם. מה הולך פה? לא יודע. אבל נראה לי שאנחנו צריכים ללמוד את המשנה הזאת כמו שהילדים למדו. איך ללמוד משנה, מני? מאיפה אני אלמוד משנה? מה הבעיה? לא נשאר לי כזה מסובך. הנה, תראה. שמור לי ואשמור לך שומר שכר. זה הבנת? לא. גם אני לא. אבל אפשר לחפש שיעור באינטרנט, כמו שהילדים עשו, וללמוד את המשנה. אבל קודם כל בוא נתחפף מפה. רגע, אבל מה עם אסה? אסה כרגע עסוק בלצעוק על ארתור העוזר שלו ועל המזוודה שנעלמה לו. יאללה, בוא. או, מורדי, הנה מצאתי. זה הרב שהילדים שמעו את השיעור שלו. תתרכז, מורדי. אנחנו מתחילים ללמוד את המשנה. טוב, שלום לכם. מוכנות ללמוד? כן. אנחנו לומדים היום את פרק ו'. משנה ו'. את המשך המשנה. בואו נקמדט את המשנה. מה זה לקמדט? זה כנראה מילה של המשנה. תבין, מורדי. במשנה יש כל מיני מילים של פעם. די עם זה. תן לשמוע. כפי שאתם זוכרות, למדנו שכאשר קובעים האם אדם הוא שומר חינם או שומר שכר, זה בעצם קובע את הדין שלו. ולכן... המילים שומר שכר ושומר חינם הם מילות דין. יפה מאוד. עכשיו יש לנו כלל. לפני הדינים יבואו המקרים. אז בטח שמור לי ואשמור לך זה מקרה. וגם שמור לי ואמר לו, הנח לפניי זה מקרה. מצוין, יפה מאוד. אז בואו נראה את התרשים של המשנה. מגניב דווקא השיעור משנה הזה, זה צבעוני כזה. אמרתי לך, מורדי, זה כמו לפתור תשבצים. מה ההבדל בין שומר חינם לשומר שכר? שומר חינם לא מקבל כלום על זה שהוא שומר. ולשומר שכר משלמים מהשמירה. נכון. וכמו שאתם זוכרות, שומר חינם פטור מגנבה ואבדה. אם החפץ נגנב, הוא לא צריך לשלם. אבל שומר שכר חייב בגנבה ואבדה. ובטח אתם זוכרות ששומר שכר זה לאו דווקא כשהוא מקבל כסף מהשמירה. גם דברים אחרים שהוא מקבל הוא שומר שכר, כמו שמור לי ואשמור לך. זה נשמע כמו עסקה כזאת. נגיד ששני חברים מסכמים ביניהם שאחד ישמור על האופניים היום, ומחר השני ישמור לו על האופניים. תשובה מצוינת. אז מה הדין במקרה הזה? שומר שכר. כלומר, במקרה הזה, מי ששמר על האופניים נחשב כאילו קיבל שכר על השמירה, ולכן הוא יהיה חייב גם על גנבה ואבדה. למה? כי אם ביקשתם ממני לשמור לכם על האופניים היום, ובתמורה אני צריך לשמור לכם על האופניים מחר, אז קיבלתי משכורת. אתם מחר שומרות לי על האופניים. השעה שאתם שומרות לי האופניים שווה כסף.
אז לא רק כסף שאני מקבל ממש ביד נחשב כשומר שכר, אלא גם הנאה שמישהו שומר לי ועוזר לי, וזה שווה לי כמו כסף, גם הדבר הזה הופך אותי לשומר שכר. טוב, זה הגיוני. אם לא עושים את ההסכם, יכול להיות שהרב הזה היה צריך לשלם למישהו שישמור עליו את האופניים. אני בכלל לא ידעתי שלרבנים יש אופניים. המקרה הבא, שמור לי, ואמר לו, והנח לפניי. המקרה הזה הוא מקרה שלמשל ראובן אומר לשמעון, תשמור לי על החפץ, ושמעון אומר לו, הנח לפניי. במקרה הזה אנחנו אומרים ששמעון הוא שומר חינם. טוב, זה ברור, הוא הרי לא מרוויח שום דבר מהשמירה. זה נכון, אבל המשנה רוצה ללמד אותנו משהו חשוב. בוא נאמר שראובן ישים חפץ ליד שמעון ויגיד לו, שמור לי על החפץ, ושמעון לא יגיד כלום. מה הדין במקרה הזה? הוא נחשב כשומר? לא נראה לי, הרי הוא צריך להסכים להיות שומר. אם הוא לא הגיב, יכול להיות שהוא לא רצה לשמור על חפץ, או אולי הוא לא שמע. מעולה. וזה בדיוק הדין שהמשנה רוצה ללמד אותנו. כדי להפוך להיות שומר, אני צריך להסכים. אם מישהו שם לידי חפץ, אפילו אמר לי, תשמור עליו. אם לא אמרתי כלום, אני לא שומר. אני צריך להגיד לו, הנח לפניי, או להגיד לו שאני מסכים, ורק אז אני אהיה שומר. במקרה הזה, שומר חינם. נגמר. דווקא מעניין. מה עושים עכשיו? לא יודע, בשלב הזה ילדים נעלמו וחזרו אחורה בזמן. שומע מני? מה שאמר הרב על השמעון הזה, שהוא לא אמר לרובן שהוא מוכן לשמור, זה מזכיר לי את הריב של אסה עם העוזר שלו. איך קוראים לו? ארתור. כן. הרי אסה צרח עליו כמו מטורף על זה שהוא לא שמר על המזוודה. אבל ארתור אמר לו שהוא בכלל לא שמע שהוא ביקש ממנו לשמור על המזוודה. נכון, תכלס, מסכן ארתור, בכלל לא אמר לאסה שהוא שמור על המזוודה, אז לפי מה שהרב הזה פה אומר, הוא בכלל לא נחשב לשומר. תכלס. המשנה הותאמה בהצלחה. מה זה אומר? לא יודע, אבל נראה שאנחנו מתקדמים. לקרוא 5 שניות לשיגור. מה זה שיגור, מני? נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה. מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובוא שיטה בדרך. והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת